היי, היום אני רוצה לענות בקשר לכל השאלות שהיו על המיץ סלרי. אז החלטתי היום לעשות ככה כמה שעות של רק מיץ סלרי, לנקות קצת את הגוף, אני אסביר עליו. פה יש לנו חבילה גדולה של סלרי, הגבעולים והעלים, חסה, מלפפון ותפוח עץ. אפשר להוסיף עוד דברים מי שרוצה, זה סחוט במסחטת מיצים, כמו מסחטה של גזר, מסחטה של ירקות קשים. ובעצם אנחנו רוצים למצות את כל החומרים הפעילים שיש בתוך הירקות האלה המיוחדים. זה ירקות שהם מאוד מנקים, מאוד מנקים את הכבד, את הכליות, את הדם, עשירים מאוד ברכיבים תזונתיים מאוד טובים. הסיבים הוצאנו אותם, את התפוח שמתי בשביל הטעם, ובגלל שעשיתי את הסיבים אני מאוד אוהבת להוסיף את הבני פייבר. בני פייבר זה סיב שעושה ניקוי במערכת העיכול, הוא מאוד מפרגן לחלקים הטובים, למקרוביום שיש בתוך המערכת. אז מה שעשיתי פה, הוספתי שתי כפיות ואני אשתה את זה, אפשר לשתות את זה קר, אפשר גם לשמור את זה במקרר כמה שעות. ואני מתכוונת לעשות עכשיו את הארוחת בוקר עם השייק. אגב, זה מאוד ממלא, זה נותן אנרגיה, מאוד ממלא, זה טוב מאוד לאור, זה טוב לציפורניים, זה מצוין לשיער, כי בעצם שמנו פה את כל החומרים הכי חזקים שיש בסלרי, במלפפון, ואנחנו פשוט צורכים אותם בלי להפעיל את מערכת העיכול, או כמה שפחות להפעיל את מערכת העיכול, ואז הספיגה שלהם טובה, וזה גורם לחיידקים הטובים בתוך מערכת העיכול לפעול, זה גורם לכבד לעבוד יותר טוב, זה בעצם מזין את המערכת בלי לקחת ממנה אנרגיה. ולכן זה מצוין וטוב, ואני מאוד ממליצה, תנסו, ואתם תראו שזה שווה את המאמץ, שווה את ההשקעה, האור נראה יותר טוב, מרגישים אנרגיה, זה פשוט המון המון ויטמינים בבת אחת. אז תנסו. טעים ממש. היי בנות! סיימת? ממש טעים. רוצות לטעום? אני עוד מצלם. אני יודעת, את רוצה?